יש לנו פירות משבעת המינים, אבל יש לנו גם כן פרי מיוחד שהוא נקרא חרוב, וחד חרוב. והשאלה ההלכתית היא, האם על הפרי הזה שהוא פרי העץ, האם מברכים עליו שהחיינו? ולמה אני מביא את זה היום? מכיוון שזה קשור עם רב לייביק, זה קשור עם רב לייביק, מכיוון שבעקיפין על כל פנים, אז אנחנו נראה מיד. במדרש, בויקרא רבה כתוב, אם תאהבו ושמעתם, זה חלק מפסוק, אם תאהבו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו, ואם תמענו, חרב תאוכלו. אז אומר, עד כאן זה הלשון הפסוק, בישעיה. אומר המדרש, חרובים תאכלו. המדרש לוקח את המילים של הפסוק בישעיה, חרב תאוכלו, ומפרש, חרובים תאכלו. כן, תאכלו חרובים. ולכאורה זה אומר שחרובים זה משהו, לא משהו. ולמה, ולמה, ולמה לא משהו? משום שהתרגום של חרב תאוכלו זה בחרב שנה תתקטלון. רחמונו לצלן, שימותו בחרב של האויבים. אז אומר לך המדרש, הפירוש של הפסוק, זה התרגום. אומר לך המדרש, הפירוש של הפסוק זה שתאכלו חרובים. אז חרובים זה כמו רחמנה לצלן, משהו לא טוב. אבל זה חשוב לי להדגיש, משום שאתה רואה שכל הפרשנים ככה הלכו, אבל הפרשנים של המדרש, אם זה היפה תואר ואם זה המתנות כהונה, הם לא למדו ככה פשט. הם אמרו, יש רחמנה ליצלן גזרה על האדם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כדי להפר את הגזרה אתה צריך לעשות תשובה. ומה יעזור לך לעשות תשובה? תשובה. מה יעזור לך לעשות תשובה? אז הוא אומר, כשהוא אוכל חרובים, אז כשהוא אוכל את המזון הזה שנקרא חרובה, זה מביא לו איזשהו קושי, וזה מביא אותו לעשות תשובה. האכילה של החרובים מביאה אותו לעשות תשובה. אומר המתנות כהונה, היהודי צריך לדקדוקי עניות, עד שצריך לאכול חרובים מפני דוחקו, ואז עושה תשובה ושב לקדוש ברוך הוא שלם. אז נמצא שהחרוב זה משהו נורא טוב, מכיוון שהוא מביא אותך לתשובה, וגדולה תשובה שמביאה גאולה לעולם. הנה אנחנו בחודש אב, לקראת חודש שלו, לעשות תשובה. עוד יותר מזה, אצל צדיקי אוסייתין, שזה שושלת של רוז'ין, של המאגי ממזריץ', אז שם יש להם בספרים שלהם שהם כותבים ככה, פרי עץ חרובים רומז להפיכת מידת הדין לרחמים. עוד יותר, זה עושה טוב, זה הופך מידת הדין לרחמים, וזה מרומז בפרי החרובים, שמו חרובים מלשון חרב, מידת הדין, וכן צורתו, יש לו גם צורה של חרב. עוד הוא כותב שמה, ולאורות ניתן לרשבי, שעבודתו ממתקת דינים על ישראל עושה פרי. למה נברא עץ של חרובים בפתח במערה של רשבי? כדי להגיד לרשבי, הנה אתה מצליח לשנות את מידת הדין למידת הרחמים. שרשבי בדרשתו המתיק את הדינים ועשה מחרב חרובים. אז יוצא שחרובים לפי הפירוש הזה, זה משהו שהוא חיובי. ולפי זה, לא רחוק מן הדעת לפרש, שמה שאומרת הגמרא במסכת תענית בדף כ"ד של רבי חנינא היה אוכל קו שחרובים משבוע לשבוע, זה בגלל שרבי חנינא המתיק את הדין באמצעות החרובים האלה. שהוא, איך אומרים, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לו בקו של חרובים. אז כתוב בפרשנים שבגלל בגלל שחנינא בני די לו בקו, קו חרובים, לכן כל העולם ניזון בשביל חנינא בני. זאת אומרת, הצרות הזאת שבה הוא התנהג עם עצמו נתנה לעולם הרחבה גדולה מאוד. אז אתה רואה שוב שהחרובים בעצם משהו שממתיק דינים. יש רבי יהודה הלוי שהוא חיבר הרבה שירים, ויש לו קורבץ לתתוו בשבט. מה זה קורבץ? כל רינה וישועה באוהלי צדיקים. זה סוג של פיוטים.
אז הוא אומר ככה, חפש, זה, אני מקווה שאני קורא נכון את החרוזים שלו, חפש פדות לקהלך, חרוב ימתיק וברכה לו להללך, חי תרפא גוי מייחלך, כי יעלה ארוחה לך. אז הוא אומר שהחרוב זה ממתיק דינים, הוא קורא לו, חרוב ימתיק וברכה בו להללך, אז אדרבה, יש לו המתקה, יש לו משהו חיובי. גם בעולם הרפואה, אנחנו רואים שאצל הרופאים הקדומים, נגיד אסף הרופא, אז אסף הרופא כותב יש לו ספר רפואה, הוא כותב שהחרובים דומים לקרני עיזים, והם מתוקים, חמים ויבשים, ומכניעים את הליכה בגוף, כובשים את המרירה ומחזקים את הילוך המעיים. באנציקלופדיה שנקראת אנציקלופדיית המכלול כותבים שעד היום הרפואה אומרת שחרוב זה תרופה נגד שלשול, פצעים בפה, סוכרת, מחלות כלי נשימה, שיעול חריף ומניעת דימומים פנימיים. חרוב. מחריב את הגוף. זה כל העניין. למה אתה רואה יותר מדי שאני מדבר ככה? בגלל שאני מנסה להמתיק משהו. זה פשוט שהחרוב בפשוטו הוא איזשהו עניין מיוחד, אז אתה מחפש את הצד השני שלו, את הצד החיובי שלו. בשבת פרשת בשלח בי"א שבט תשנ"א אמר הרבי דבר מעניין שהוא לא אמר אותו בהזדמנויות אחרות, וזו שיחה מוגעת. ולהעיר, מה היה י"א שבט תשנ"א? באיזה תקופה עמדו אז? באמצע מלחמת המפרץ. ולהעיר שעל פי המנהג אוכלים בתתוו בשבט גם חרובים, שלזה שייכות מיוחדת עם ניסים, כמו שהגמרא מספרת בנוגע לרבי חנינא בן דוסא שהסתפק בקו חרובים מערב שבת לערב שבת, ובהמשך מסופר שהוא היה מלומד בניסים. אז הרבי חיבר, ואז כולם הבינו שהם צריכים לאכול חרובים, מסתם אכלתם. כן? מכיוון שיש קשר עם ניסים, עם אכילה של חרובים. בשנת תשמ"ג, הרבי דיבר על זה שיש מנהג לאכול חרובים בל"ג בעומר. והוא מספר, ובשביל זה התחלתי את השיעור עם זה, והוא מספר שאצל אבא שלו בבית הקפידו לאכול בל"ג בעומר חרובים, אף על פי שזה היה פרי יקר והיה פרי נדיר, אבל בל"ג בעומר היו אוכלים אותו, ורק בל"ג בעומר היו אוכלים אותו. זה מעניין, משום שפה הוא נתן גם הוראה בתתוו בשבט לאכול, אבל הוא מספר שרק בל"ג בעומר אכלו אצל אבא שלו. וכמובן שחרובים זה להפוך את רבי שמעון בר יוחאי, יכולני להציל את כל, לפתור את כל העולם כולו מן הדין. איפה יש לנו עוד פעם ביטוי כזה? בתפילת ימים נוראים, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. אומר הלבוש, למה צריך להגיד מלוך על כל העולם כולו? מה זה הכולו הזה? מלוך על כל העולם. כולו זה להגיד לך, יש לפעמים רובו ככולו בהלכה, שהרוב זה נחשב כמו כל, אבל כאן זה מלוך על כל העולם כולו כפשוטו. אז כשרשב"י אומר לך, יכולה אני לפתור את כל העולם כולו, הכוונה שלו לא רובו ככולו, כולו ממש מן הדין. ודבר מעניין מאוד שהרבי מציין בשיחה, יש הרי המערה איפה שרבי שמעון בר יוחאי היה מסתתר שם, זה בכפר פקיעין, זה כפר דרוזי, אפשר ללכת שם, פקיעין, ושם אין את כל המערה, יש קצת, נסתמה. ומעניין שהיא נסתמה, אבל שלחו לשם כל מיני כאלה שיכולים להיכנס, כל מיני רובוטים, כל מיני בדיקות, ומוצאים שם מערה גדולה, מוצאים שם גם שאריות של חרובים שם בפנים, כל מיני סמל של גרעינים של חרובים עם אנטיקות. ומה שאני רוצה להגיד זה שהרבי באחת, קודם כל המהר"ל מפראג כותב על המערה הזאת שהיא עד היום הזה, הוא כותב, היא מקום שאדם יכול לזכות אם הוא מגיע לשם לגילוי אליהו הנביא. מהר"ל מפראג בנצח ישראל כותב את זה.
יש המעניין נובע עד היום. המעניין נובע, ויש גם מלא עצי חרובים מסביב. הרבי התייחס לזה באחת השיחות, והוא אמר שעד היום הזה המעיין או תולדותיו, החרוב או תולדותיו של רשב"י נמצא שם. עד היום הזה. אז יש המתקת הדינים. עכשיו בעבר היו נוהגים לאכול את החרובים, ואנחנו מוצאים את זה במשנה במסכת ראש השנה בדף ט"ו, שהגמרא אומרת שהיו מחשיבים את המעשר כמו רבי נחמיה, מעשרות, יש מעשרות שלפני ט"ו בשבט, ויש מעשרות שמחשיבים אותם לאחרי ט"ו בשבט, את החרובים היו מחשיבים כמעשרות שאחרי ט"ו, בפשטות, מפני שהחרוב זה פרי שמייבשים אותו, והוא יכול להחזיק הרבה זמן מעמד, אז היו משאירים אותו הרבה זמן, ואת המעשרות מחשיבים מהשנה החדשה של אחרי זה, אבל הגמרא אומרת במפורש שהמנהג היה להחשיב אותו, נהגו העם, אומרת הגמרא, בחרובים כרבי נחמיה, להחשיב את המעשר לאחרי ט"ו בשבט. אז אתה רואה שזה היה פרי שנאכל, השתמשו בו. ובנוסף לזה יש לנו במדרש איכה רבה, שהמדרש שם מספר על הפסוק הייתי שחוק לכל עמי, אומר המדרש, מפרש המדרש, שהיו האויבים אוכלים ושותים ומשתכרים ומסיחים ומלעיגים, ואומרים, בגין דלא נצרך לחרובה כיהודאי. אנחנו נהנים, אנחנו אוכלים ושותים, שלא נצטרך חרובים כמו שהיהודים צריכים. אז אתה רואה שהיהודים צריכו חרובים. זה היה כביכול מאכל של עניים, אבל אנחנו יודעים שבפנימיות זה היה מאכל של ממתיק דינים, אז אכלו חרובים. ואתה רואה שהאבא של הרבי שהיה מקובל גדול ראה בזה עניין. מצד שני הרמב״ם בהלכות דעות כותב שחרובים קשים לגוף, זה לא בריא לאכול אותם. אז בסדר, אז כנראה מעט זה עוד בסדר לאכול. למה הערכתי בכל זה? מפני שכל הפוסקים כמעט בני דורנו, לא אמנה אותם כי רבים הם, הם טוענים שעל חרובים לא מברכים שהחיינו. והסיבה שהם אומרים שזה לא שהחיינו, מפני שהם אומרים שזה לא פרי שנוהגים לאכול אותו, ושזה לא עניין, זה לא עניין של שמחה וכולו וכולו. הוא אומר לך הרבה, הוא לא מדבר על שהחיינו, אבל הוא אומר לך שאוכלים אותו בתתווה בשבט, הוא אומר לך שאוכלים אותו בלג בעומר, והוא אומר שזה פרי עושה ניסים, ומביא לך את כל המקורות שזה פרי שממתיק דינים. אז כשבן אדם כבר אוכל אותו בגלל המטרה הזאת, אז הוא נמצא בשמחה, הוא לא נמצא בעצב, אדרבה, הוא נמצא במצב טוב. אז למה לא? אז אני בעצם, כל ההקדמה הזאת היה כדי לפרוח 4, 5, 6, 10 פוסקים בבני דורנו שרצו להגיד לא מברכים על זה שהחיינו, כי זה לא אכיל, זה לא דבר שאוכלים אותו בכלל. אז הראיתי לכם שגם מבחינה רפואית משתמשים בו, וגם מבחינה רוחנית הוא עושה משהו, וגם מבחינה מה שאומר לנו הרבי בפועל, איך שהיה נהוג, אז כן. אחר כך הם באו עם טיעון נוסף, הם מביאים, תראה, כתוב בקיצור שולחן ערוך, בסימן נ"ט בסעיף י"ז, שפרי כזה שאין בו שמחה, אל תאכל אותו. אני, יש לי שמחה לאכול אותו, כי זה סגולות, אז יש לי שמחה. אחר כך מביאים מה שכתבו הפוסקים, וזה באמת נכון, וזה דבר שהוא נכון שנזכור אותו כל השנה, שכאשר אנחנו אוכלים פרי שהוא יבש, למשל הבן איש חי כותב את זה על שקדים ועל אגוזים, זה פירות, איך אומרים, יש לך הבדל בין אם אתה אוכל אגוז מהעונה הזאת או מהעונה הקודמת, אתה לא רואה הבדל. אז הוא אומר, כיוון שכך, וגם הם נמצאים כל השנה כשהם מיובשים, אז כיוון שכך, אין פה בכלל את, אין פה בכלל את האלמנט הזה של שמחה, אז לא מברכים על זה שהחיינו. לכן המסקנה היא, אנחנו נהגנו בחב"ד לאכול בט"ו בשבט בל"ג בעומר. בנוגע לשהחיינו, רק על פרי שהוא טרי, לא על פרי שהוא מיובש. כי אם אתה מדבר על פרי שהוא מיובש, זה כבר, כמו שאומרים, מאבד את המעלה שלו, מאבד את היתרון שלו.